סופרסטאר, כבר עצבים, так זה רק אומר אני צודק. מה הקשר בין צדק לעצבים? 3-0 סלק. זה אנשים שבחרו לעבוד בסופר, אתה יכול להסתמך על הטעם שלהם? לליטה שלי חזרת. הן תמיד חזרות לצוף של תלם. שן זה לי זה שן. חתיכי, מניש. אתה פה? אז כנס, נו, אני ליד השוקולדים. חתיכי פה. זה הולך להיות מתוק מדבש זה. תדם. מי חתיכי? מי? תגיד לי, מי חתיכי? זה חתיכי זה? אהלן. איך אפשר לעזור? טאק, מה קורה סופרסטאר? שמעתי סחורה אצלכם בובום. מה קרה? זה דיביל עם זה? קדימה, קילו כנפיים, תודה רבה, שבת שלום.